קיץ 2007, אנחנו שנתיים אחרי ההתנתקות, ואנחנו בבית החינוך המשותף שער הנגב, בערך 5 דקות לפני סוף שנת הלימודים. תחנות הסעה, בכל בית ספר אזורי יש תחנות הסעה, שלנו קצת דומים לו על קרקס. לכאן מגיעים התלמידים בשביל לעלות לאוטובוסים הצהובים בחזרה הביתה, וכמובן איתם הם מגיעים מהבתים, מהקיבוצים והיישובים לבית הספר בבוקר. בית הספר היסודי צמוד לבית הספר התיכון, ביתנים קטנים חמודים, קצת מזכירים את הבית של מיץ פטל, גדר מסביב, לא ממש אידיאלי, אבל חביב. המבנים היפים של התיכון, קצת ישנים, אבל הם מתוחזקים, שתולים בתוך דשא ירוק, עם נוי מטופח, פרחים פורחים, תענוג. אפילו בתוך הבניין הגדול יש חצר פתוחה לשמיים, עם עץ, עם עציצים שאלי סדרה, מרחב מואר, כמו שרוצים בבית ספר. ואם תסתכלו, אפשר לראות את הביתנים החמודים של מרכז המתמטיקה, שנבנה מהמבנים המאוד מאוד ישנים, הכוורות, אבל הוא צבוע, הוא נעים, יש דשא, יש ספסלים, חמוד ביותר. וממש סמוך אליו יש ציור, יצירות של תלמידי מגמת האומנות שלנו, וגר זאב עם כבש. מה יכול להיות יותר פסטורלי מזה? וכמובן ספרייה עשירה, ספרייה בעצם של מכללת ספיר, מבני מעבדות, פינות דשא נעימות, שקט ושלווה, ממש ממש אידיאלי. רוצים לבוא ללמוד אצלנו? אז מה כל כך לא בסדר בתמונה הזאת? טוב, אולי המיגוניות שמוסוות קצת בציורים של תלמידי מגמת אומנות, רומזים שמשהו לא הכי נורמלי בבית הספר שלנו. והבית של מיץ פטל, אם אתם מסתכלים, אתם רואים שהקירות הם מבטון, התריסים הם מפלדה. זה נראה לכם מקום מתאים לילדים בני 6? אפשר להתווכח. ומה זה המבנים האלה, שכמובן הם לא פינת עישון, ואף אחד לא מעשן בבית הספר שלנו, אבל מה פתאום הדברים האלה בבית הספר? אז זהו, אם מסתכלים על המבנה הדו-קומתי, אתם רואים שמעל המבנה יש גג בטון מיוחד ועמודי בטון שמחזיקים אותו ונותנים הגנה גם לחלונות של הכיתות. החצר הפתוחה שאליה אנחנו רגילים הפכה להיות הרבה פחות פתוחה. המסדרונות החופשיים הפכו למיגוניות של ממש. האוויר נחסם על ידי לוחות הפלדה, אבל יש הגנה. וכמו בשיר, מה שיותר כחול יותר פתוח, וזה המסדרונות שנסגרו והפכו למקלטים. ומבני הכוורות החמודים, אם תסתכלו, תראו שצמוד לכל 2 כיתות יש מיגונית שנפתחת אליה דלת נוספת, וישמע צבע אדום דוהרים אליה משתי הכיתות הצמודות. ואתם יכולים לראות שגם בכניסה למסדרון, על יד הציור הפסטורלי, יש בעצם מיגוניות. יש בעצם לוחות בטון שמגינים על התלמידים שלנו. והמסדרון הכחול עצמו, אנחנו כבר התרגלנו אליו, יש מנו דלתות שנפתחות לכיוון הכיתות. בהתחלה עוד היינו מתבלבלים, עכשיו כבר הרבה פחות.
ובכיתה הלבנה, זאת אומרת הכיתה שלא ממוגנת, יש לה דלת מקשרת לכיתה הכחולה. יש כיתות צמודות לבנה וכחולה, ובהישמע צבע אדום כולם דוהרים דרך הדלת הזאת למיגון היחסי של הכיתה הכחולה. ובתוך הכיתה הכחולה היא יחסית אפשר ללמוד בשקט. יש תחושת ביטחון, וכשסוגרים את הדלת החיצונית מחכים לשמוע את הנפילה. יש כיתות בקומה השנייה, אז למבנה הדו-קומתי הצמידו מבני בטון, זאת אומרת מיגוניות מבטון, הם עומדים על עמודי בטון יציבים ויש דלתות לכיתות. האם אפשר להעביר 30 תלמידים תוך 15 שניות? אפשר להתווכח. ומה הסוף? כן, כבר היו נפילות של קסאמים בתוך קריית החינוך, גם בתוך שטח בית החינוך. כיתה אחת בתוכה נפל קסאם, אבל אדי וסר הגיש בג"ץ נגד מדינת ישראל בשם הזכות לחינוך של ילדיו ושל תלמידים אחרים, ומדינת ישראל התחייבה באמת למגן את כל כיתות בית הספר. איך זה יהיה? עוד לא לגמרי ברור, אבל זה בית הספר שלנו, זה הבית, הם לא יזיזו אותנו. אז תלמידי מחזור י' כבר פתחו בתנועת מחאה, ותלמידי י"א י"ב שנשארו בבית החינוך למרות הכל, מגבים אותם